היי חבר'ה, שלום לכולם. אני כאן לבוש בסוודר כי קר פה, כאן זה חורף. אז ככה, היי שמחה. קודם כל מזל טוב ליום ההולדת ה-70 שלך. נו. אז מסיבת יום ההולדת היא אצל אייל וזוהר בבית. והיא לא ביפו כפי שסיפרת לי בטלפון לפני כמה ימים. לספר לך סוד. אני כבר אז ידעתי כי המארגנים הצעירים והפחות צעירים שיתפו אותי בסוד, למרות שאני באוסטרליה במרחק של 11,000 קילומטר מהם. ולמרות שידעתי, הקשבתי בסבלנות לסיפור שלך על המסיבה המצומצמת שעומדת להתקיים ביפו. נו, ואם ביפו עסקינן, הרי שאנחנו גדלנו ביפו, ביפו גם התגלו לראשונה כישרונותייך וחריצותך. לא הרבה בזה, כמו שנאמר, אומרים מקצת שבחו של אדם בפניו וכולו שלא בפניו. בפרקי אבות הרי כתוב בין 40 לבינה, בין 50 לעצה, בין 60 לזקנה ובין 70 לשיבה. זה אומר שאנחנו בני ה-70 נמצאים כבר מעבר לזקנה והגענו לשיבה. לא נורא. אפשר לצבוע את השיער. מאחלים לך שתהני לשנים רבות בחברת חברייך, אחיותינו נעמי, אהובה ורותי ומשפחותיהן, ילדייך, נכדייך ונינייך. חבל שאהרון ואמא ואבא, זיכרונם לברכה, אינם נוכחים במעמד זה עם כל משפחתך שכוללת, ואני עומד לקרוא בשמותיהם: אביבית, רבין, שיר, גיא, אמיר וליהי, אייל, זוהר, הילה, הדר ויובל, רינת, יילון, עידו ואלעד, ועוד היד נטויה. ולסיכום, כפי שאחרים כנראה אמרו לך, הצטרפת למועדון מכובד של בני 70 ומעלה, שמאגד אנשים שתרמו הרבה לחברה וכבר עשו את שלהם, ואתה נהנים משלוות הגמלאות. וכמו שבאנגליה בחרו בתרזה מיי, ובאמריקה עומדים לבחור בהילרי קלינטון, אני בוחר בך שמחה לנסיעה הצעירה של מועדון ה-70 פלאס. תודה לכל המארגנים הצעירים והפחות צעירים, מאחלים לכולם ערב נעים ומהנה מאיתנו כאן, באהבה רבה. קרמלה, אני ועופר מאוסטרליה הרחוקה, ואם הייתה שגית איתנו, היא הייתה לבטח מצטרפת לברכות. לילה טוב ולהתראות פעם. ביי.